שלום דני בן יצחק כאן, יחד עם מקסים שקיבל תעודה יפה מאוד היום. אנחנו ב-31 בינואר, ערב ראש חודש אדר. מקסים היום שוחט כבש יחד עם אבא שלו על התעודה היפה. אז יש לנו שאלה ג', שאלה ש, סליחה, בגרות, מתמטיקה, קיץ תשע"ג, מועד ב', בשאלון 804. מקסים, התחלת לעבוד עם האתר שלנו בני גורן TV? כן. יופי. אני באמת רואה ביוטיוב, לא באתר. ביוטיוב? כן, אבל בקרוב נתחיל באתר. תתחיל באתר, יאללה. טוב, אתה רואה איתי בלייב, אז זה משהו אחר. אז נתון רבע מעגל OAB שרדיוסו R. בסדר? העבירו ישר המשיק לרבע מעגל בנקודה P. ישר אני רואה משיק ורדיוס, אז אני יודע שזה 90 מעלות, כן. רדיוס מונח למשיק בנקודת ההשקה, בזמן שאנחנו קוראים גם... מאוד חשובה לדרך גם לסמן את זה. העבירו ישר המשיק לרבע מעגל בנקודה A, אז כאן אותו סיפור. והמשיקים נפגשים בנקודה P. כן, המשיקים כמובן שווים, ואם מחברים למרכז הוא חוצה זווית ראייה גם. הלאה. המשיק בנקודה P חותך את המשיכו B בנקודה D. בסדר? בנקודה הזו. רציו. נתון זווית COA, COA זו שווה לאלפא, הוכח AC מקביל ל-OD. AC מקביל ל-OD. קודם כל אמרו לי שזה רבע מעגל, שכחתי את הנתון הזה, שים לב. אומרים לך רבע מעגל, ישר אתה צריך להבין שהזווית הזאת היא בת 90 מעלות. Okay. הגיוני? כן, okay, 360 חלקי 4. וכאן רדיוס מונח למשיק, אז הנה גם 90. ואז זה ברור לי שהם מקבילים, נכון? אז א' זה שטויות, בסדר? איך זה אומר שזה מקבילים? אם זו זווית ישרה וזו זווית ישרה, סכום שלהם 180. נכון. סכום זוויות חד צדדיות הוא 180, אז לא הישרים זה... מקבילים. אני אישית אוהב להגיד שני ישרים המאונחים לישר שלישי מקבילים זה לזה. בוא נכתוב את זה כבר. אז א', יש לי כאן הוכח, אז אני אעשה את זה בצורת טענה נימוק, בסדר? למרות שזה תרגיל בטריגו. אז קודם כל אנחנו אומרים זווית OAC שווה ל-90 מעלות. בנימוק אני כותב רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. בסדר עד כאן? כן. הלאה, השני זה יהיה זווית AOD. זווית AOD גם כן שווה ל-90 מעלות. אני אומר נתון רבע מעגל, ולכן הזווית הזו שווה לרבע מזווית שלמה. זווית שלמה זה אומר של 360 מעלות. אוקיי? אז זווית AOD שווה ל-360 מעלות חלקי 4, שזה שווה ל-90, ומקסימום אני מראה לך איך לעשות את זה מסודר, שלא ירדו לך שום נקודה. זהו, ברגע שעשית את זה, אתה אומר מכאן נובע ש-AC מקביל ל-OD. AC מקביל ל-OD, ואמרתי לך מה המשפט שאני אוהב להשתמש. שני ישרים המאונחים לישר שלישי, הישר השלישי, אני אכתוב לך מה הוא, זה בעצם OA, נכון? שני הישרים האלה מאונחים ל... OA. יש משפט כזה, הנה אני כותב אותו. הוא קביל אם אני אשתמש בו? הוא יהיה קביל, כן. זה דבר שהוא טריוויאלי למרות שזה לא מופיע ברשימת משפטים הרגילה שלכם. שני ישרים הם מונחים לישר שלישי, מקבילים זה לזה. זה לזה. אם אתה רוצה, אתה יכול לכתוב, כי סכום הזוויות, החד צדדיות, הוא 180 מעלות.
הלאה. בואו נראה מה ההמשך. קודם כל את זה אפשר למסגר, כי פתרנו את א'. נראה מה הלאה. ב', הבא באמצעות R ו-Alpha, את שטח המרובע ACDO. את הטרפז כאן אני רואה. נכון? טרפז ישר זווית יש לנו כאן? כן. אז איך אנחנו נחשב את השטח הזה? קודם כל אמרו לנו באמצעות R ו-Alpha. בואו נראה מה זה R. R זה זה. R זה זה. Alpha אני רואה שהיא כאן. עכשיו אמרנו ששני אלה טכנית הם חופפים, נכון? כן. אז ברור לי שגם זו אלפא, ואז זאת 90 פחות 2 אלפא. אם זאת 90, אז מה שנשאר לי כאן, אם אני אצטרך, זה 2 אלפא. אז קודם כל עשיתי כאן איזה השלמת זוויות מהירה. אני אומר קודם כל, אם גובה הטרפז שזה OA זה R, אני יכול למצוא את AC בלי בעיה. וכאן אחרי השלמת זוויות אני יכול גם למצוא את OD בלי בעיה. נכון? כן. אז בואו נכתוב קודם כל השלמת זוויות. נשלים תחילה מספר זוויות בסרטוט. אוקיי? עכשיו אנחנו יכולים להגיד קודם כל ש... אם אתה רוצה, אז נגיד שזה 90 פחות אלפא, זה 90 פחות אלפא. צריך לנמק גם שזה 90, כי עדיין לא נימקנו את זה. או שישר איכשהו לנמק את זה גם. אתה צריך להוכיח גם שזה. אני לא אוכיח, לא, שהוא טרפז אין צורך. אין צורך. כי גם אם זה לא היה טרפז, והייתי עושה צלע ועוד צלע, כפול גובה, חלקי 2 זה יצא לי את התשובה הנכונה. צלע כפול. בסיס ועוד בסיס, כפול הגובה, חלקי 2. מה זה גובה? כאילו R? R, כן. גם אם זה היה מלבן, הנוסחה הזאת הייתה עובדת, בסדר? למרות שלי ברור שזה לא מלבן, כי ה-P ו-B לא מתלכדים. כדי שזה יהיה מלבן, זה לא יכולה להיות זווית חדה כאן. זו בעצם זווית חדה. אז בואו נראה. נתחיל מזה ש... זה 90... אתה יודע, מקסים טכנית, עכשיו שאני רואה, לא צריך אפילו את שני אלה. אתה יודע למה? כי סתכל. אם אנחנו הולכים עכשיו לנמק שזה 90 פחות אלפא, וגם זה 90 פחות אלפא, אז סך הכל זה יוצא 180 פחות 2 אלפא, ואז ישר אני יכול להגיד שזאת 2 אלפא, אז חבל לעבוד על זה, נכון? לנמק את שני אלה. אז קודם כל אנחנו יודעים שזאת 90 מעלות, כתבנו את זה, נכתוב שזווית ACO, זווית ACO, שווה לזווית, PCO שווה ל-90 פחות אלפא. הנימוק שלי זה אם מחברים נקודת מפגש של שני משיקים, אני בדרך כלל מתי שאני כותב את זה ממש, תורה נקודת מפגש של שני המשיקים, אני מתכוון ל-C. אז אני אכתוב בסוגריים C, למרכז המעגל, מקבלים קטע CO, נכון? מרכז המעגל, אתה רואה קטע CO, שהוא חוצה זווית הראייה, שלומד פיזיקה, אז הוא מכיר את המושגים האלה קצת יותר טוב, זווית ראייה זה זווית ACP. בסוגריים, זווית ACP. אוקיי? בנוסף, סכום הזוויות במשולש OAC הוא 180 מעלות, נכון? בגלל זה הגענו ל-90 פחות אלפא. סכום הזוויות במשולש, מה אמרתי לך? OAC הוא 180 מעלות. אוקיי, עד כאן? קצת חפרתי, אבל זה העניין הזה, בסדר? זהו, עכשיו אני יכול להגיד שזווית D שווה ל-2 אלפא, נכון? שלפני כן בואו נכתוב מה זה כל זווית ACP. מכאן נובע שזווית ACP
שווה ל-180 פחות 2 אלפא. הפתעה. מה נשמע ורד? וכאן יש לנו סכום זוויות. מקסים, אתה יודע שמגישים את ורד על 100 ב-5 יחידות? ידוע. ידוע? גם אני ניגש על 104. ב-4. טוב, אז זהו, מכאן אני אכתוב זווית D שווה ל-2 אלפא. זווית D שווה ל-2 אלפא כי סכום זוויות, זוויות חד צדדיות בין מקבילים, בין ישרים מקבילים, הוא 180 מעלות. ורד, מופיע בתעודה המאה שלך? זווית D שווה ל-2 אלפא. את יודעת שסיימתי י' ב', היה לי 100 בפיזיקה, 5 יחידות, והופיע לי בטעות נכשל. אבל לקחתי את התעודה וגם ככה לא עושים איתה כלום. בטעות. לא, לא, באמת. אפילו לא תיקנתי את זה. הלאה, ג' רוצה להכניס כמה אתה חכם, נכון? נתון כי שטח המשולש OPD היינו צריכים בכלל את השטח. מקסים, אתה חייב לרכז אותי, אתה יודע שאני בן אדם לא מרוכז. חשבת על ההיקף כאילו? עכשיו צריך לעשות את השטח. לא, קפצתי כבר לגמל, פשוט ורד הוציא אותי מריכוז. טוב, אז נחשב את AC ואחר כך את OD, נכון? כן. צריך לציין, אתה יודע, אולי ש-OPD גם 90 מעלות, נכון? זווית. רגע. זווית OPD שווה ל-90 מעלות, רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. בסדר? עכשיו מקסימי, כאן אתה יודע איך לחשב את AC ואת OD? כן, נעשה... פה נעשה... כאילו לא משפט הסינוסים. לא, כאן יש לנו מול וליד, נכון? זה מול, זה ליד, זה טנגנס. אז נכתוב AC שווה למשהו ונחשב את זה עם טנגנס. AC שווה ל... משולש, אנחנו מסתכלים... עוד פעם OAC זה? OAC, כן. OAC. OAC, מה נשמע נדב? אדוני. טנגנס אלפא שווה ל-AC חלקי R, אז זה גורר לי ש-AC שווה ל-R טנגנס אלפא. R טנגנס אלפא. אז הנה מצאתי את AC. עכשיו בוא נמצא את OD במשולש OPD. במשולש OPD נעשה מול ויתר. אתה שם לב מקסים? אתה לא מרוכז כבר. לא, אני... כן, מרוכז. מול ויתר מה זה? מול ויתר זה סינוס. סינוס, אז סינוס של 2 אלפא שווה ל-R חלקי סינוס של 2 אלפא שווה ל-R חלקי משהו. R חלקי OD, נכון? כן. אז כאן מה שנעשה, אני מחליף בין OD לסינוס, אז יוצא OD שווה ל-R חלקי סינוס של 2 אלפא. ואז הנה יש לי גם את OD, ובשעה טובה אפשר עכשיו לחשב את השטח. נעשה את זה ככה, S של ACDO, ושוב זה לא משנה אם זה מלבן או טרפז, אין צורך לנמק את זה סתם בזמן של זמן. לא, אני עושה בסיס ועוד בסיס. כפול הגובה,
אפשר עם משולשים, אבל יש לך כאן שלושה משולשים. לא, למה? כפול OA. שתיים. למה? זה וזה, לא? אתה גדול את OCD? כן. איך תחשב אותו? אה, זה לא 90 מעלות, טוב. אתה יכול טכנית לחשב אותו, אין לי בעיה. כאילו תעשה את OD כפול OC, אבל צריך למצוא את OC. זה היה כפול OA עכשיו, חלקי 2. אז AC אמרנו זה R טנגנס אלפא, ועוד OD זה R חלקי סינוס אלפא, סינוס 2 אלפא. מקסימום אתה חייב לשים לב שאני מפסס דברים, אחרת אתה לא יעיל לי כאן. 2 אלפא. כל זה כפול הגובה R וחלקי 2. מסכים איתי? כן. שמה שאני אעשה, אני אוציא את ה-R מכאן כגורם משותף החוצה, אכפול אותו ב-R הזה, יוצא לי R בריבוע, אני אוהב לכתוב את החלקי 2 רק ככה, פותח סוגיים, יוצא לי טנגנס אלפא, ועוד 1 חלקי סינוס 2 אלפא. אני אישית הייתי משאיר את זה ככה, ואם משרד החינוך ישאיר תשובה אחרת, אז חבל. אבל התשובה הזאת היא גם מספיק טובה, בסדר? איך עוד אפשר... יש לך, כל אחד עושה בטכניקה שלו, אם היית עושה את סכום שני המשולשים, היה יוצא לך משהו שונה. זה לא אומר שהתשובה שלך לא נכונה. הלאה, בוא נמשיך. אז איך נפתור את זה ביחד? ממשיכים. אז העתקנו את הדברים הרלוונטיים, העתקתי את הסרטוט לטובת ג' ואת OD, כי לפי דעתי אני תכף אצטרך אותו גם. בסדר? או שנמצא את DP, מה נראה לך? היית מוצא את OD או DP? אומרים לך ששטח OPD, כן? סכל? זה, זה וזה, זה 4 ריבוע חלקי 2 חשבת אלפא. אז אתה יודע מה? בוא נמצא אולי את DP אם אתה רוצה, כן? אז רגע, אולי, שנייה, נעיף את זה, ואז נכתוב. במשולש ODP, ODP, אז יש לנו טנגנס של 2 אלפא, שווה ל-R חלקי DP. ואז אני יודע ש-DP שווה ל-R חלקי טנגנס 2 אלפא. בסדר? כן מקסים או לא? כן, אני מסכם. אז זהו, עכשיו אני יכול להגיד שיש לי כאן את השטח הזה, אז אני אגיד שטח משולש ODP שווה ל-R כפול R חלקי טנגן 2 אלפא, כל זה חלקי 2. מקסימום אתה בטח היית עושה 2 אלפא חלקי 2, נכון עכשיו? מצמצם או משהו? 2 אלפא חלקי 2, יכול להיות. יכול להיות? לא יודע, אתה יודע שהיית טועה. למה? כי כאן את השני, טנגן 2 אלפא צריך להוריד למכנה. תזכור את הדוגמה, חצי חלקי 3, שזה שישית, בדיוק. כל פעם אני חוזר עליה. 2 יורד למטה בכפל, אז טנגן 2 אלפא יורד למטה בכפל. אי אפשר לצמצם לטנגן אלפא? סור. בסדר, זה כזה דבר. אז זהו, עכשיו נשווה לנתון, ונקבל. אז יש לנו 4 ריבוע חלקי 2 טנגן 2 אלפא שווה ל-4 ריבוע חלקי 2. בסדר עד כאן? כן. כפל באלכסון? אפשר קודם כל את 4 ריבוע כבר לצמצם, חבל לי על הזמן עם זה. הוא יישאר 1, 2 ו-2 הזה מצטמצם, נשאר פה גם 1, נכון? אה, ואז טנגן 2 אלפא שווה 1. טנגן 2 אלפא שווה 1. ואז אתה עושה שם טנגן 2? אתה אמור לזכור את זה בעל פה, אבל אני יודע שאתה לא זוכר. מתי טנגנס שווה ל-1? זה כשהזווית שווה ל-45 מעלות. מכאן נובע שאלפא שווה ל-22.5. בסדר? זהו.